אני רוצה לשתף אתכם בתחושות שלי. שאני יוצא בפעם האחרונה מלשכת ראש העיר, כראש העיר, אני בטוח כמו שאני אהיה פה עוד הרבה פעמים לבקר אותך ולעזור. חברות וחברים, היה לי זכות גדולה, ואני מודה לאלוהים, שהיה לי זכות גדולה להוביל את העיר המורכבת והמתגמלת והחשובה ביותר בעולם. משך עשור השנים. אנחנו בעירייה לא תמיד סופרים רק את השנים, אנחנו מדברים על 120 חודשים, 151 ישיבות מועצה, 521 שבועות, שכל שבוע, מי שמכיר את האינטנסיביות בעירייה, יודע מה זה שבוע בעיר ירושלים. קצרה העירייה מדבר על ההישגים, על מה עברנו בעשור האחרון, למעלה מ-150 פרויקטים, פרויקטים מאוד משמעותיים וגדולים. אבל אני חושב שכל תושבי העיר ותושבי המדינה מרגישים היטב שמשהו טוב קורה בעיר שלנו, ירושלים. את הכפלת כמות התיירים, את הרנסנס התרבותי, את המעבר מ-200 ל-600 סטארט-אפים שמפארים את העיר במקום ה-25 בעולם בהיקפי תעשיית ההייטק, את הגידול בסטודנטים מ-30 ל-42 אלף ביעד של 60 אלף סטודנטים לבירת ישראל, על הפריחה של מרכז העיר, על מערכת החינוך שהיה לי כבוד להוביל אותה כמחזיק תיק חינוך לצד היותי ראש העיר, מערכת שהייתה בקרן זווית והיום מערכת החינוך שלנו מתחדשת ומהווה מודל לערים רבות שבאות ללמוד על הרפורמות שיצרנו, על המהפכה הפיזית שהיא עוברת, על רשת התחבורה המודרנית והמתקדמת ביותר שבשלבי עשייה ובנייה, על אלפי כיתות הלימוד בתהליך הבנייה, על הרוב הכניסה לעיר, ועל שידור ושירותים והשקעות חסרות התקדים שאנחנו עושים במזרחה של ירושלים. אני לא ארחיב את הדיבור על הדברים הללו, אני דווקא היום רוצה קצת לדבר על האהבה שלי לעיר ולתושבים. בוקר בוקר, בעשור האחרון, התעוררתי עם תשוקה ושמחה בלב, ויצאתי לשרת את בירת ישראל, עיר הקודש, ותושבים.